במרכזה של התוכנית הפעם, הם לוקחים חלק במאבקים חברתיים כגון מאבק עובדות הניקיון באוניברסיטת בן גוריון, פעילות למען הפליטים מסודן, מאבק לקידום ארוחה חמה לכל תלמיד ועוד הרבה מאבקים נוספים. אורנה עמוס תתארח אצלנו ותשוחח על לימודי העבודה הסוציאלית באוניברסיטת בן גוריון שמעודדים את הסטודנטיות להיות ממש אקטיביסטיות. לרגל היום הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים והתעללויות, נשוחח עם עורכת הדין עירית בלס מהוועד הציבורי נגד עינויים ונברר האם באמת מתקיימים עינויים בישראל של 2010. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שהתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית העוסק בשינוי חברתי. מיד הנושאים שעל סדר היום, אך לפניכן נאמר כמה מילים על אירועי המשט אשר אינם יורדים מסדר היום. עם היוודעת דבר המתקפה הצבאית על המשט, הסיקור התקשורתי בישראל הציג בדרך כלל קו אחיד ופשטני של הם ואנחנו. הם הרעים ואנחנו הטובים והצודקים. תמונות של חיילי הקומנדו מותקפים בעלות תוך השתלשלותם מחבלי המסוק אל המרמרה, נצרבו בתודעת הציבור בזכות ערוצי הטלוויזיה והפכו לסמל של אירועי המשט. אך לא כל הציבור בישראל הסתפק במידע הפשטני שהציגה התקשורת, ובוודאי לא התרצה מהפרשנים הצבאיים ששיתפו פעולה עם דובר צה"ל באופן הצגת אירועי המשט. חלקים גדולים בציבור רצו לשמוע גם את הקולות האחרים, אלו שהם פחות קונצנזואליים. קולות ברורים וחזקים של ביקורת הדהדו ברחובות, אך הושתקו על ידי אמצעי התקשורת, שבחרו דווקא להגביר את קולות התמיכה במהלך הצבאי. העשור האחרון, תעמולת הפחד שזורת ממשלת ישראל והתקשורת הישראלית מתמסרת אליה בהתלהבות, נדחפת לגרון שלנו מדי יום. זה נכון שהתקשורת הישראלית הרשמית לא מסקרת את האירועים שלנו, אבל למרבית השמחה יש לנו היום תקשורת אלטרנטיבית, טלוויזיה חברתית, רשתות תקשורת, אנשים מקבלים את התמונה של המחאה גם אם ערוץ 2 לא מסקר אותה. קולות הביקורת ברחוב הישראלי קיבלו במה בטלוויזיה החברתית, הן בסיקור ההפגנה נגד המתקפה הצבאית על המשט שהתקיימה מיד עם היוודע חומרת האסון, והן בסיקור ההפגנה ההמונית לציון 43 שנה לכיבוש שהתקיימה מספר ימים אחר כך. כתבות הטלוויזיה החברתית נצפו על ידי עשרות אלפי אנשים בארץ ובעולם וזכו לעניין גם בגופי תקשורת בחול, דוגמת רוסיה, שוודיה ועוד. גרף הצפיות באותם ימים נסק במאות אחוזים ומוכיח שוב את חשיבותו של ערוץ תקשורת עצמאי בישראל שמביא מידע אלטרנטיבי הזמין לכל באינטרנט. ועתה לנושאים שעל סדר היום. 220 עובדות ניקיון המועסקות על ידי חברות קבלן בתנאים פוגעניים מנקות את אוניברסיטת בן גוריון מדי יום. אומרים כן להעסקה ישירה. זו הייתה הסיסמה של אירוע תמיכה בעובדות הניקיון שהתקיים במהלך החודש. האירוע הוא חלק ממאבק מתמשך בין 5 שנים אותו מקדמים הסטודנטים באוניברסיטה שתומכים במאבקן של עובדות הניקיון להשתחרר מהעסקה קבלנית. היום זהו יום חג באוניברסיטת בן גוריון, יום הבחירות לוועד עובדות הניקיון הראשון בישראל. חג של חירות, של אחווה ולכידות, של צדק ושוויון, חג עובדות אמיתי. התרגלנו להיות שקופות, למהר בין המטלות הרבות, מבלי להשמיע את קולנו. ככל שנחשפנו ליותר אנשים שהעזו להראות לנו שניתן לשבור את מעגל הקבלנות. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. אחד מהישגי המאבק הוא הצטרפותן של עובדות הניקיון לארגון כוח לעובדים והקמת ועד. ועד שידאג למאבק, לזה שאנחנו נקבל את כל מה שמגיע לנו. אנחנו מאמינות שזו הדרך היחידה להבטיח שתהיה העסקה הוגנת. כשיש העסקה קבלנית והמעסיק, האוניברסיטה לא מכירים את עובדות הניקיון, הרבה יותר קל להתעלם, לא לשים לב. יום לפני האירוע באוניברסיטת בן גוריון, התקיימה הפגנת הזדהות עם עובדות הניקיון גם באוניברסיטת תל אביב. אנחנו מזדהים איתם כי אנחנו יודעים כמה אנשים רוצים להילחם על מנת להשיג
את הדרישה שלהם. מאבקי עובדים של עובדי קבלן צריכים את כל התמיכה החיצונית שהם יכולים לקבל, שמי שמוביל את המאבק הוא ללא ספק העובדים עצמם. בן גוריון, עובדי קבלן, זה לא מסתדר. ועדת טירקל, אותה מינתה הממשלה לחקירת אירועי המשט, זוכה לביקורות. הראשונה היא של תנועת גוש שלום, שבראשה עומד אורי אבנרי. גוש שלום עתרה לבגץ בדרישה להורות על פירוקה של ועדת טירקל, שלא צוידה בסמכויות החוקיות ובכתב המינוי הדרושים כדי לחקור כראוי את פרשת המשט לעזה. בעתירה טוענים אנשי גוש שלום כי ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ברק הוציאו מן החקירה בכוונה תחילה את תהליך קבלת ההחלטות של עצמם ומנעו כל אפשרות שוועדת טירקל תבדוק את פעולתם ואולי תמצא בליקויים. כמו כן נמנע במפורש מחברי הוועדה לשמוע ישירות את עדותם של חיילי הקומנדו הימי שהשתלטו על הספינות ואת עדות הקצינים שפיקדו על המבצע. בית המשפט ידון בעתירת גוש שלום עוד השבוע. הביקורת השנייה נגד ועדת טירקל היא של ארגונים פמיניסטיים ובראשם איתך מקי, משפטניות למען צדק חברתי. במכתב שנכתב ליושב ראש הוועדה יעקב טירקל, נטען כי הרכב הוועדה לוקה בחסר עקב היעטרותן של נשים ולכן הוועדה אינה פועלת בהתאם לחוק שיווי זכויות האישה, המחייב ייצוג הולם לנשים בכל מינוי של ועדה ציבורית. נשים הם קורבנות שיש להם ייחודיות לקורבניות שלהם בתוך הליכי מלחמה, וגם על רקע הזה צריך לשמוע את קולן המיוחד, קול שעד כה לגברים אין את היכולת לבטא אותו בתוך הליכי פתרון סכסוכים. הייתה לנו התלבטות מאוד עמוקה בארגון, האם הדרך הנכונה היא להגיש בעצם עתירה לבגץ, כאשר הבסיס המשפטי של עתירה שכזאת הוא בסיס איתן מאוד. זאת אומרת, הוועדה בניגוד לחוק, אין ספק שמדובר בוועדה ציבורית, אין ספק שנשים לא נכללות כחברות הוועדה. אנחנו באות ואומרות, אנחנו רוצות שני דברים. אנחנו רוצות ייצוג של נשים, אבל אנחנו לא מבטרות בשום צורה גם על ייצוג של חוות דעת מגדרית. כלומר, להפך, גם אם תמונה אישה לתוך הרכב הוועדה, אנחנו לא מסתפקות בזה, יחד עם החשיבות המאוד משמעותית של ייצוג אישה, אנחנו רוצות גם להביא את חוות דעת המגדרית הייחודית. המילה הנרדפת בישראל לצמד המילים גור גרעיני היא אחמדינג'אד. אך מה באמת אנחנו כציבור יודעים על קורים גרעיניים, על דרכי הפקת אנרגיה, והאם מתקיים בכלל דיון ציבורי במשק האנרגיה של ישראל? אלו הם רק חלק מהנושאים שקיבלו התייחסות מקצועית ומדעית בכנס לציון 40 שנה לאגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, אשר כלל כ-200 הרצאות. בין הנושאים חידושים בתחום האקולוגיה, ניהול משק המים בעיתות משבר, השלכות ההתחממות הגלובלית, התפלה ואיכות מי שתייה, וכמובן עתיד השימוש באנרגיה גרעינית לייצור חשמל בישראל. שר התשתיות הלאומיות בכנס האנרגיה ברמת גן, הוא כבר מתכנן את האנרגיה הגרעינית של ישראל, זה יהיה המקור המרכזי, בעוד 20-30 שנה, זה כבר כאילו הוחלט, לא היה שום דיון ציבורי, לא היה שום החלטות, אבל זה כבר הוחלט, כי הדברים האלה באמת הרבה פעמים מוחלטים מתחת לאפנו. ב-20 ביוני צוין בעולם יום הפליט הבינלאומי, יום שנועד בין היתר להעלות מודעות לגבי הצורך לסייע למבקשי המקלט הבורחים על נפשם ממדינות המוצא שלהם. בעוד שמדינות רבות בעולם מקצות מכסות לקליטת מבקשי המקלט ומעניקות להם מעמד של פליט, ישראל בחרה להמאם את מדיניותה, דבר שמוביל לגילויי גזענות כלפי מבקשי המקלט. אחת הטעויות הרווחות בהתייחסות לשאלת מדיניותה של ישראל לשאלת הפליטים, היא האמירה שלישראל אין מדיניות בשאלת הפליטים. זו אמירה לא נכונה. קיימת מדיניות, אבל המדיניות הזאת נמצאת מתחת למסך או מאחורי מסך מאוד מאוד סמיך של ערפל. כאשר ניסינו לקדם חוק כולל כזה, הממשלה התנגדה. והתנגדה כיוון שהמדיניות הבסיסית שלה היא מדיניות של התכחשות לשאלת הפליטים. המדיניות הזאת באה לידי ביטוי בחיי המציאות בכך שמתוך אלפים רבים של אנשים שמבקשים מעמד של פליט בישראל, זוכים למעמד הזה ספורים בלבד. בישראל יש הרבה מיתוסים בנוגע לפליטים, שהם מסתנני עבודה, שהם מהווים איום דמוגרפי, שהם מעלים את הפשיעה וכיוצא בזה.
סרטון שהפיקה הטלוויזיה החברתית יחד עם קבוצת סטודנטיות מאוניברסיטת בן גוריון, במטרה להפריך את אותם מיתוסים, זמין לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. בשנים האחרונות עולה מספרם של הפעילים החברתיים שמוזמנים לחקירה על ידי כוחות הביטחון ואף נעצרים בשל השתתפותם בפעילויות מחאה והפגנות בלתי אלימות. מדובר בהפגנות נגד גדר ההפרדה, מחאות עקב פינוי בתים בשייח' ג'ראח, ארגון מחאה נגד המלחמה והמצור בעזה ועוד מחאות נוספות אשר גררו למאות מעצרים וחקירות במשטרה. כדי לדעת מהן זכויותינו וכדי להתמודד עם אותם מצבים מלחיצים בהם אנו נמצא לבד, התקיימה החודש סדנה בהנחייתו של עורך הדין יוסי וולפסון, שדנה בהתנהגות ובזכויות בזמן חקירה, חיפוש ומעצר. את הסדנה ניתן לסכם במשפט קצר אחד, שימרו על זכות השתיקה. תקציר של הסדנה יועלה בקרוב לאתר הטלוויזיה החברתית. כדאי לצפות לפני היציאה להפגנה הבאה. ועוד בענייני הפגנות, בהפגנה שהתקיימה ביום שישי בסילואן, צעדו מאות פעילות ופעילים פלסטינים, ישראלים ובינלאומיים, במחאה ממוקדת על החלטת העירייה לאשר את הריסתם של 22 בתים בשכונה. ההפגנה הייתה במקום ההפגנה השבועית בשייח' ג'ראח ונבעה משיתוף פעולה בין תושבי שייח' ג'ראח לתושבי סילואן ולקבוצת המפגינות של שייח' ג'ראח. בואו נצפה לרגע איך ערוץ 2 דיווח על אותו אירוע במהדורת החדשות המרכזית של יום שישי. כ-500 פעילי שמאל ופלסטינים הפגינו היום באחר הצהריים בשכונת סילואן שבמזרח ירושלים במחאה על אישורה של תוכנית גן המלך בוועדה המקומית לתכנון ובנייה בירושלים. במסגרת התוכנית אמורים להרס 22 בתים של פלסטינים בשכונה לטובת הקמת גן ארכיאולוגי חדש. ספק אם ערוץ 2 נכח באירוע, אך אין ספק שבאופן הדיווח השקרי שלו הוא מחזק את התפיסה הרווחת אך המוטעת בציבור שהפגנות המתקיימות בשטחים הכבושים כוללות זריקת אבנים על חיילים. מדוע לא הציג ערוץ 2 את השותפות העמוקה והמיוחדת של יהודים וערבים, ישראלים ופלסטינים, שפועלים במשותף במחאה לא אלימה כדי להיאבק בכיבוש הישראלי? נעבור אותה לאייל עם הפינה החברתית. בשנה האחרונה מתנהלים ביתר סט מאבקים חברתיים רבים שמעורבים בהם סטודנטים וסטודנטיות לעבודה סוציאלית מאוניברסיטת בן גוריון, החל ממאבק המתנהל כ-5 שנים בין כותלי האוניברסיטה למען העסקה ישירה של עובדות הניקיון, דרך קידום חוק ההזנה שמטרתו לאפשר ארוחה חמה לכל תלמיד במסגרת בית הספר, ועד לסיוע לפליטים מסודן ולנפגעי משכנתאות. שלום לאורנה עמוס, דוקטורנטית ומרצה בחוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון. תודה. לפני שנשוחח על הנושא, בואי נראה קטע וידאו קצר שהכנו, שבו אנחנו רואים את המאבקים האלו שהזכרתי קודם. בבקשה. אנשים שחיים בעוני, הם חיים במצב הזה כתוצאה ממדיניות חברתית פושעת. אני נעמה בר. שני אורן. אנחנו סטודנטיות באוניברסיטת בן גוריון לעבודה סוציאלית. אנחנו באנו היום לתמוך בנפגעי המשכנתאות, להילחם איתם מלחמה משותפת למען דיור ציבורי הוגן יותר, למען הסדרי משכנתאות הוגנים יותר, למען פתרונות לנקלעים לחובות. מבקש מקלט הוא מי שהגיש בקשה להכרה כפליט ועדיין לא הסתיימו ההליכים של בירור הבקשה שלו. ב-1989 my mother was killed with a gunship in South Sudan. אני סמול, מי ברדה. רבותיי, בואו נקרא את בשמו. הם פוגעים במין הרבה הרבה, גם באוכלוסיות, השכנים שלנו, זאת אומרת, הערבים.
הם לוקחים להם גם את מקומות העבודה. גם כל ההגדה הזאת שהם לוקחים את העבודות שהישראלים לא רוצים, זה לא נכון. הם עובדים בעבודות שאף אחד לא רוצה לעבוד בהן. עבור משכורת צנועה, הם מנקים את האוניברסיטה. אבל האוניברסיטה רק קונה ניקיון. היא קונה שירות שקוראים לו ניקיון. הניקיון הזה כנראה יוצר את עצמו. כבוד הנשיאה, זה סוף העצומה, פרופסור רבקה כרמי. אנו פונים ופונות אלייך, כי תשימי סוף לפוגענות ובכך תהפכי את אוניברסיטת בן גוריון למגדלור ולנושאת הדגל אשר החברה הישראלית זקוקה לו נואשות. נעמוד לצידך במאבק, אך לא נמשיך לשתוק ולעמוד מן הצד בעוד זכויותיהם של עובדי הקבלן, נשים, גברים וילדים, נרמסים בקרבנו. אנחנו הולכים להגיד תודה להעסקה ישירה. 3, 4, ו... תודה להעסקה ישירה. אז אורנה, אפשר להגיד שבסך הכל הדבר הזה הוא די מפתיע. עובדים סוציאליים נתפסים כאנשים שעוזרים למסכנים, ופתאום אנחנו רואים שהאוניברסיטה מגדלת דור שלם של אקטיביסטים ואקטיביסטיות. זה באמת מפתיע, לא? כביכול אתה מציג איזושהי הנגדה בין איש מקצוע שאמור לטפל ולעזור לפרט או לסביבה או לקבוצה לבין אקטיביסט. יש טענה שיש הנגדה בין הדברים, אני לא כל כך מסכימה. אני חושבת שיש במקצוע עבודה סוציאלית במקורות שלו עבודה אקטיביסטית לשינוי חברתי וקידום של צדק חברתי, אבל התחום הזה נשכח, הרבה מאוד שנים הוא נשכח. הפכנו קצת להיות פסיכותרפיסטים, הפכנו קצת להיות אנשים שבעיקר מטפלים בפרטים או בקבוצות או בקהילות ומתאימים אותם לסביבה ולא ההפך. ואנחנו מנסים להחזיר את זה. אנחנו מנסים להחזיר את האלמנט שבו העובד הסוציאלי משפיע על הסביבה, על החברה, לטובת אנשים שחיים במצוקה ואנשים שחיים בעוני. איך עושים שינוי כזה? בשתי רמות. הרמה הראשונה היא יותר הרמה של העלאת מודעות לבעיות חברתיות, להסתכל ולהתבונן על המציאות בעיניים חדשות. כי בדרך כלל אנחנו באים ומוצאים את הפרט השם, או את הקבוצה, או את הקהילה השמה. אנחנו מלמדים איך לראות איך לסביבה יש אחריות על החלקים האלה. ואחרי שמעלים את המודעות בתוך נושאים מסוימים, יש התנסות שמאפשרת לסטודנטים גם להתנסות. אם זה באירועים לשינוי חברתי, אם זה בדברים שהם מתכננים ושהם עושים כדי לשנות מדיניות, כדי לשנות חקיקה. אתם באמת משתתפים? כן, כן. אם באופן וולונטרי או מתוך קורסים שהם משתתפים בהם. אבל הדבר הזה בעצם מתאים פחות או יותר לאוניברסיטה. זאת אומרת, מרגע שהם עוזבים את האוניברסיטה, הם משתלבים כעובדי מדינה בעבודת הממסד, ואפשר להניח שכל הבועה הזאת היא מתנפצת. כן. יש באמת איזשהו תהליך בועתי בתוך האוניברסיטה שבו אנחנו מאפשרים את כל הלמידה הזו. 5 דקות אחרי שהם יוצאים מתוך הקמפוס עם התעודה, הם נכנסים למוסדות ולארגונים. אז מה יוצא מזה? יש דרך כן להיות בתוך ממסד ובתוך ארגון, ובכל זאת לפעול בדרך אקטיביסטית, אם זה על ידי יצירה של שותפויות עם ארגונים שהם חוץ ממסדיים, שזה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, בגלל שאנחנו מדברים על מכלול של אישיות, של בן אדם, ולא על הפרדה בין נניח רואה חשבון, שהוא ביום רואה חשבון ובערב הוא אב במשפחה, אנחנו מדברים על עובד סוציאל, אנחנו מדברים על אדם שיש לו איזשהו מכלול של ערכים ותפיסות, שאנחנו יכולים לראות אותו גם בשעות הערב, אקטיביסט ולאו דווקא רק בתחום העבודה. אורנה, הזכרת הצלחות, ואני חושב שאי אפשר לא לדבר על ההצלחה הגדולה עם עובדות הניקיון. אנחנו רואים הרבה מחאות של סטודנטים ומרצים באוניברסיטאות שונות, הרבה פעמים זה מחאת הדגל, לקחת את עובדי הקבלן ולאגד אותם. אז אולי את יכולה להסביר לנו ולספר לנו מה אנחנו יכולים ללמוד מהמאבק הזה. במאבק הזה בעצם פגשנו עובדות ניקיון שעובדות בכל מיני בניינים, בבניינים שונים בקמפוס, שבעצם לא היו מאוגדות, לא מאורגנות. עבדנו כקבוצה של ארגונים בתהליך ההתאגדות שלהם לכוח לעובדים, ובסופו של התהליך הזה גם הקמה של ועד עובדות, שהוא היום ועד כבר השני שנבחר, עובד יפה, מקדם את העניינים והאינטרסים של העובדות, עבודה מאוד יפה. אנחנו עדיין רחוקים מהיעד והמטרה הסופית של העסקה ישירה, אבל בהחלט אנחנו מתקדמים לכיוון הזה. אז מה אנחנו לומדים מזה? אני חושבת שהמסר העיקרי שאני הייתי רוצה להגיד פה, זה שהייתי רוצה לראות עובדים סוציאליים שהם יותר אקטיביסטים, שיותר עוסקים בקידום של צדק חברתי למען אוכלוסיות במצוקה. קצת
קצת פחות קונפורמיסטים. אני חושב שאתם גם לא רק מדברים על החזון הזה, אלא גם עושים אותו, וזה נהדר לראות שהאוניברסיטה הופכת לסוכן לשינוי חברתי. תודה, אורנה. תודה רבה. ה-26 ביוני הוכרז על ידי האום כיום השנה הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים. 145 מדינות ובהן ישראל חתמו על האמנה נגד עינויים ונגד יחס ועונשים אכזריים בלתי אנושיים ומשפילים. נמצאת איתנו עורכת הדין אירית בלס מהוועד הציבורי נגד עינויים. שלום אירית. שלום. אירית, בואי נצפה קודם בקטע שהופק לפני שנתיים שבו אנחנו רואים עדויות על עינויים. עינוי הפיזי מתרחש, אתה נפשית לא נמצא שם לגמרי. כמעט כל אפיזודה של עינוי הסתיימה במסך שחור, הובילה אותי לאיזשהו מצב של אילפון, שממנו היו מאירים אותי, והסיפור היה חוזר על עצמו מספר פעמים. כל הזמן יש מצב של אי ידיעה. מה באמת הולך לקרות, מה יהיה, איך הדבר הזה יסתיים, אם הוא בכלל אי פעם יסתיים. הכאב היה בלתי נסבל באותו זמן. הדבר הבסיסי ביותר שנוכח בתוך החוויה אז וגם היום בתוך החיים שלי זה קודם כל האלמנט של החוויה של הפחד. עירית, הרבה אנשים בישראל, כולל ארגון הרופאים הישראלי, אומרים שבישראל היום אין עינויים. מה תאמרי להם? בהחלט יש ויש עינויים. אנחנו בוועד נגד עינויים מקבלים באופן שגרתי, באופן שוטף, תלונות של אסירים ועצורים שמעידות על שימוש בשיטות חקירה אלימות, למשל מניעת שינה. אנחנו יודעים שנחקר יכולים למנוע ממנו שינה במשך שעות ארוכות, לפעמים אפילו ימים, מכות. אנחנו בעצם שומעים עדויות על איזוק שנעשה כדי להשפיל, כדי להפעיל לחץ. שימוש בבני משפחה, למשל נחקר שמביאים את אשתו או את אמא שלו או את אבא שלו ויוצרים איזשהו מצג שאם לא ישתף פעולה עם החוקרים, הם יעצרו וישלמו את המחיר. אוקיי, אז כאן באמת נשאלת השאלה, האם מדובר בעשבים שוטים, בחוקרים נקודתיים? אנחנו יודעים שיש איזושהי שיטה, יש איזושהי מערכת משומנת של היתרים, זה אפילו בגץ העינויים מ-99 שבאמת עשר הרבה מהשיטות שהיו נהוגות קודם לכן, כן. ובאמת הוביל לשיפור בשטח, ובאמת יש פחות עינויים מאז הבגץ, אנחנו יודעים שהוא שיר איזשהו פתח, ואת הפתח הזה המערכת מנצלת טוב מאוד, ובעצם יצרה איזשהו מנגנון של היתרים שמתיר לשבק לענות. מעבר לזה, יש כמובן גם מקרים שאולי הם לא בתוך מערכת היתרים, לא אלו ולא אלו מגיעים לחקירה פלילית. עירית, הזכרת את הפסיקה של בגץ. בעצם אני חושב, הרבה מהאנשים שומעים את זה ואומרים, בסדר, אבל אם בגץ אישר את זה, זאת אומרת שמדובר במקרים מאוד חריגים, ולכן שבעצם זה בסדר. טוב, אז זה בשום אופן לא בסדר. האיסור על עינויים במשפט הבינלאומי הוא אחד מהאיסורים הבודדים שזכו להגנה מוחלטת. בעצם המשפט הבינלאומי מרשה לנו אפילו להרוג אנשים במצבים מסוימים, אבל לענות אסור בשום מצב. עירית, מעבר לנושא העינויים שמתרחשים בתא החקירות, אנחנו גם יודעים שיש מסכת התעללות הרבה פעמים במהלך המעצר עצמו, בתנאי קרב. הייתי רוצה שנראה יחד אולי סרטון שעוסק באופן שבו כוחות הביטחון הישראלים התנהגו עם עצירים פלסטינים במבצע עופרת יצוקה. בואי נראה. החיילים הורו לנו לטפס על קירות החול. ולרדת לתוך המכתש כאשר אנו אזוקים. ושם הוחזקנו תחת כיפת השמיים יומיים. החיילים החזיקו אותנו חשופים לקור העז, ורק ביום שלישי בבוקר נתנו לכל שניים מאיתנו שמיכה אחת. במהלך כל התקופה היינו אזוקים וישנו על החול. במקום לא היו שירותים ולא סיפקו לנו מוצרים היגייניים כמו נייר טואלט.
המשפט הבינלאומי קובע באופן חד וחלק, באופן מפורש, שישנה חובה לידע את בני המשפחה או את הצלב האדום בדבר מעצרו של אדם בהקדם ולא יאוחר משבעה ימים ממועד המעצר. מטרת חובת הידוע איננה רק כדי לידע את המשפחה. ישנו תמיד חשש שמה אנשי הצבא וכוחות הביטחון יעשו בעצורים כבשלהם וישתמשו בהם לצרכים הצבאיים. לאחר הבדיקה קבלו החיילים את ידינו מאחורי גבינו באזיקים מפלסטיק. לאחר מכן, ולמשך שלושה ימים, החזיקו אותנו החיילים איתם והעבירו אותנו מבית לבית בתוך השכונה, כאשר לתוך הבתים היינו נכנסים דרך החלונות או המרפסות. הם השתמשו בנו כמגינים אנושיים כאשר היו מכניסים אותנו לבתים לפני שהם היו נכנסים אליהם, כדי לבדוק על פי הוראתם אם ישנם אנשים בתוך הבתים. החיילים, אחרי שהיינו יוצאים מהבית, היו מכניסים כלב, ולאחר מכן, מאחר שהיה יוצא מהבית, היו חיילים בודקים מכשיר אשר היה תלוי על צווארו, ורק לאחר מכן היו נכנסים לתוך הבית ומתמקמים בו. עירית, אז זה המצב, מה יכול היה להיות אחרת? מה היית מצפה שיבצעו כוחות הישראלים כדי למנוע דברים כאלה? מבצע עופרת יצוקה לא בא לצהל בהפתעה. הוא ידע שהוא הולך לעצור מאות אנשים, והוא יכל בהחלט להתכונן, אנחנו יודעים שהוא יודע לעשות את זה. מה זה אומר להתכונן? להקים מתקני כליאה עם תנאים נאותים, עם חימום, זה היה חורף, עם מים נקיים, עם סמיכות. ולתת, לשמור על הכבוד הבסיסי של העצורים. מעבר לזה, אנחנו יודעים שאחת ההפרות המרכזיות שמתוארות בסרט, שהוא מבוסס על הדוח חשופים שהפקנו יחד עם ארגון עדאלה, זה ההפרה של החובה להודיע למשפחות וליקירי העצור גם על עצם המעצר וגם על מיקום המעצר. זה דבר שהיה אפשר למנוע עם בירוקרטיה, עם התארגנות קצת יותר טובה. אנחנו יודעים שההפרה של החובה הזאת הובילה למצב שבו אף אחד לא ידע איפה האנשים האלה, אף אחד לא ידע מה עושים איתם, וזה אפשר לצבא להשתמש בהם כמגנים אנושיים למשל, שזה דבר שהוא אסור. עירית, אני חושב שהרבה אנשים מקשיבים לנו ואומרים שמשהו פה דפוק, בעצם זאת, אנחנו מנהלים פה שיחה על איך אפשר לשמור טוב יותר על זכויותיו של האויב בקרב. מה את אומרי על כך? קודם כל, האיסור על עינויים הוא מוחלט. אמרתי את זה גם קודם. גם בשעת מלחמה, גם בשעת חירום, יש איזשהו גרעין בסיסי של כבוד האדם שאנחנו רוצים לשמור. דבר שני, אני לא מסכימה שאנחנו לא צריכים להגן על זכויותיו של האויב. אני חושבת שאיך שאנחנו מתנהגים לאויב, משליך גם על איך נתנהג על פרטים בחברה שלנו, וישפיע בסופו של דבר עלינו. עירית, הרבה אנשים יגידו, בסדר, קרה, התפלק. למה צריך לרוץ לספר על זה לכל העולם? להוציא דוחות בכמה שפות, להתחיל להופיע בתקשורת? מה זה נותן? זה בעצם חוץ מלהשחיר את פניה של החברה הישראלית. קודם כל, בדוח ובסרטון אנחנו רואים שזה לא התפלק, אלא שזה היה משהו שיטתי, מסודר. דבר שני, אנחנו כאנשי זכויות אדם רואים את המחויבות הראשונה שלנו בלבקש עזרה ממי שרק יכול לעזור. אנחנו מרימים קול צעקה בשם מי שאין לו כאן קול. ומבקשים ממי שרק יכול להציל את המצב. ולגבי החברה הישראלית, אנחנו מרגישים שאנחנו עושים רק טוב לחברה הישראלית כשאנחנו נאבקים נגד הדברים האלה. בעצם אנחנו נאבקים על הצביונה ודמותה של החברה הישראלית. אם לא נדע על המצב, זה לא ישפר אותו בוודאי. אני מאחל לכם הרבה הצלחה בעבודה, ועד כאן. עמותת עיר עמים מקיימת סיורים במזרח ירושלים ומזמינה את הציבור לקחת בהם חלק. הסיורים דנים בהתפתחויות היסטוריות במזרח ירושלים מאז 1967. גדר ההפרדה והשלכותיה על חיי התושבים, התנחלויות בתוך השכונות הפלסטיניות ועוד. הסיור מאפשר דיון הרחב במדיניות ממשלות ישראל בעיר ובהשלכות מדיניות זו על הסדרים פוליטיים עתידיים. ההשתתפות אינה כרוכה בתשלום. הוועד נגד עינויים בשיתוף עדאלה, רופאים לזכויות אדם, גישה ומועדון אגדה השמאלית, מזמינים לעזה כאן ועכשיו, ערב בנושא המצור על רצועת עזה. בתחילת הערב יערך פאנל עם משתתפים מקשת ארגוני זכויות אדם, ולאחריו יוקרן הסרט פתנה, סרט האנימציה הפלסטיני הראשון. הסרט מתאר את סיפורה של צעירה פלסטינית שמתמודדת עם טרגדיה אישית בתוך המציאות העזתית היומיומית. הכניסה ללא תשלום. עד כאן סדר חברתי. אנו מקווים שעניינו אתכם עם מידע אלטרנטיבי שלא מוצאים בעיתונות הרגילה.
נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל או הגיבו בטוקבקים. להתראות בתוכנית הבאה.